חשבת שהחיים קלים? לא. תאמין לי שלא. גם אנחנו ממש מסתדרים בארגזים למשפחות עם עוד כל מיני דברים שאנחנו מקבלים, חוץ מהשפע המדהים הזה. יוזמה משלכם? כן. פר האב זה פר האב. אלה, כל התפוחי האדמה האלה הם כבר הסוג ג' אבל הם עדיין טובים, אז אנחנו לוקחים אותם. כל זה הולך לפח, חצילים כאלה היינו מצלמים, אם זה היה ארוז בפלסטיק באיזה מקולת, היו רבים עליו. המדינה צריכה לדאוג לאזרח בסופו של דבר? ברור. אז איפה החוזה הזה בין המדינה? אין חוזה, זה חוזה שפעם היה, חוזה הזה פג תוקף מזמן. לפני 11 שנים נחקק בישראל חוק שנועד להעניק ביטחון תזונתי לכלל אזרחיות ואזרחי ישראל. באותם הימים בארץ חיו 442 אלף משפחות רעבות, ומאז המספר הגדל. ברגע זה ממש יש מעל ל-600 אלף משפחות שמתמודדות עם חוסר ביטחון תזונתי, מהן 700 אלף ילדים וילדות. תארו לעצמכם אם הלהט הזה במליאה היה מתייחס לאחריות האישית של חברי וחברות הכנסת על כל ילד שלא אכל הערב, על כל ילדה שהלכה לישון רעבה. אמרנו לחם אחד כל אחד. לחם אחד, כן. לחם אחד בלבד. שיהיה לכולם, לחם אחד וחסה אחד. וזו הבסטה, יוזמה חברתית מקומית בקריית יובל בירושלים, שאליה אוספים פירות וירקות טריים שנזרקים בשוק הסיטונאי. בכל יום שלישי מגיעות לפה משפחות מהשכונה כדי להשלים את התפריט השבועי. יוזמה זו ורבות נוספות הן בעצם חלק מהמענה החברתי להזנחה המתמשכת מצד הממשלות. זלמן, אתה רוצה סכין? יש לי סכין. אנחנו עכשיו מסדרים פה את הבסטה. אנחנו קבענו בינינו שמסדרים קודם את הכל פיקס על השולחנות, שכולם יכולים לראות מה יש. אחרי זה אנחנו מתחילים לקחת לעצמנו ולחלק למי שבא. יש לנו קבוצת וואטסאפ, יש לנו פלייר שהכנו לגבי הפעילות. זה גם הרבה פה לאוזן. זה פרופסור רוני סטרייר, יושב ראש המועצה לביטחון תזונתי שמונה בחודש שעבר על ידי הממשלה. כאן הוא בסיור בעמותת יד ביד, והוא האיש שאמור לפתור את בעיית העוני בישראל. אולם מאז שהוקמה המועצה היא אז בשנת 2011, לא נעשתה כל עבודת שטח שממפה את נתוני העוני האמיתיים, וממילא אין פרוטוקולים המעידים על עבודת המועצה מאז הקמתה. אפשר להגיד שיש עבודה, יש מועצה, זהו, העוני מאחורינו? לא, אני חושב שרק ההתחלה של העבודה שלנו לפנינו. יש בארץ 500,000 משפחות שהן בחוסר ביטחון תזונתי. 8% בחוסר ביטחון משמעותי, כלומר שאנחנו מדברים על מעל 100,000 ילדים שהם במצב שמדלגים על הארוחות, שהם לא אוכלים אוכל בריא. וזה תעודת עניות למדינת ישראל. אל מול תמונת המצב הקשה הזאת, אפשר היה רק לצפות שיוקצו עוד משאבים מתקציב המדינה. אבל בשטח, המצב מעיד על הפקרות בכל הנוגע לטיפול בנושא הביטחון התזונתי. בשיחת השלמה שערכנו עם פרופסור סטרייר, הוא הסביר לנו שבעצם כל נושא התקצוב הוא שרירותי לחלוטין. אבל איפה זה בבסיס התקציב? אז אני מסביר לך, זה... מה, זה שרירותי? ברור, נו, זה אלה מסע ומתן בין המשרדים השונים לבין הממשלה על נושאים שונים, ואז הפשרות הן הפשרות שאתה מקבל אותן. אין, לא מבוססים על איזשהו, אתה יודע, בחינה עמוקה של הצרכים של אנשים. למעשה, כמעט כל הסכום, קנה מידה של מעל 90%, מהאמנות שבעצם מחולקות, זה בחברה אזרחית נעשית באמצעות עמותות ותרומות. כלומר, לא המדינה. נכון, מתוך זה המדינה נותנת סכום מאוד קטן, כפי שאמרנו, כ-100 מיליון שקלים אולי. מתוך 2 מיליארד בעצם שהעמותות. מתוך כ-2 מיליארד שקלים שהעמותות מוציאות על סלי המזון, על התמיכות במזון. חוסר ההתאמה שבין התקציב למספר הפיות הרעבים בישראל לא מסתכם רק במספרים שרירותיים, אלא גם באופן איסוף הנתונים מהשטח.
ביטוח לאומי יש להם מתודה של איתור אנשים בחוסר ביטחון תזונתי באמצעות מדגם. אפשר לקרוא את הדוח של הביטוח לאומי ולראות שזה לא כולל שני אזורים מהעניים ביותר בישראל, לא את מזרח ירושלים ולא את הבדואים בנגב. יש לשער שזה משנה מאוד את הנתונים האמיתיים שאמורים בעצם לבטא את המצב של חוסר ביטחון תזונתי בישראל. כלומר, אין נתונים אמיתיים. יש נתונים, אין נתונים מלאים ואין נתונים מספיקים. והכי חמור, גם אז אנחנו מדברים על 10% מענה, או על איזשהו אחוז מענה מאוד מזערי. חוסר ביטחון תזונתי בישראל מצטלם יפה לקראת פרסום דוח העוני או בבחירות. אבל ביומיום אחד מתוך 5 אנשים ילכו הלילה לישון רעבים. אז איך זה קורה שבעיית הרעב נדחקת ביום שאחרי לשולי התקציב? יצאנו לבדוק מה הציבור חושב. יש קווים אדומים, וקווים אדומים זה רעב במדינת ישראל, ואם יש רעב במדינת ישראל, זה צריך להיות בסדר עדיפות לישון. זאת מדינה של גיהנום, לא אכפת להם האזרחים. אין דבר כזה אנשים רעבים. אני לא מכיר אנשים רעבים. מה, זה המצאה? יש ביטוח לאומי, יש כל מיני עמותות שדואגות לאנשים שבחסרי אמצעים. מדינת רווחה אנחנו. אני יודע, אבל תראה בשוק על אנשים רעבים, משכנים. אני אוהב לקחים ונדבות, מבקשים. אוכל נזרק בלי סוף, ואנשים, יש עדיין אנשים רעבים. פחות משפחות רעבות במדינת ישראל? לא, יש יותר ויותר משפחות שלא נקשות לרווחה או נאלצות להגיד שהן לא יכולות לקבל ירקות או פירות, כי זה מאוד מאוד יקר, למרות כל התוכניות שלהם כביכול להגדיל את הייצוא את היבוא למדינת ישראל והכל, הם עדיין לא מצליחים להתחיל את החודש. האחריות היא של המדינה, היא לא אחריות להציל סמכויות. אני שואלת, מה החוק אומר ואיך אפשר לאכוף אותו? איך אוכפים את החוק? איך מביאים את החוק לידי ביצוע? מה זה אומר? השאלה הזאת תישאר פתוחה כל עוד יישאר הנתק שבין הממשלה לשטח. עד אז, עוד משפחות יישארו רעבות וללא מענה. אני מאוד מקווה שנוכל להתקדם עם המתווה הלאומי ולהביא לממשלה בפעם הראשונה, מתווה לאומי להוריד את רמת העוני והחוסר ביטחון תזונתי ב-50%. זה יהיה פעם ראשונה בחמש שנים. אבל בינתיים, ממשלות מתחלפות ואין פתרון, ועוד ועוד משפחות נכנסות למעגל הרעב. זה סיפור שלא יאמן. לפני שאני יוצא מהבית, אומרת לי אשתי, תשמע, יש לך יום הולדת. מתי? היום. אני אף פעם לא עקבתי אחרי זה. נו, אז מה המשמעות של זה? הילדים יגיעו אליך והנכדים יגיעו. באיזה שעה? ב-5. וואלה! בסדר, נו, ניתן להם קצת לחם, ניתן להם מיונית, ונשלח אותם הביתה, וכל אחד נתן לו גם ופל. אבל פתאום רמצה את עצמי רגע אחת, יש כאן, תסתכל איזה כמות גדולה. הם כושלים כישלון חרוץ, ממשלת ישראל וכל מי שאחראי על חלוקת משאבים, חלוקת אמצעים, ושזה יגיע לאנשים, בזה הם נכשלו.